היחידה, וכולנו עושים דברים כאלה ואחרים, אבל כן רצינו להביא משהו שכולם מתעסקים איתו, שזה בבסיס, שזה לבעשה העברות כספים, שתמיד יש עליהם שאלות, בכל פורום, בכל קבוצת וואטסאפ, ובאמת בכל מפגש של אנשים. ורצינו להביא את הזווית של העברות כספים, מחברה שמתעסקת בעברות כספים, ומחברה גדולה ויציבה. יש פה את ניר מקוברסי, שהוא יבוא ויציג את הסוג פעילות שלהם, איך הם רואים את הדברים, ואת כל התהליך של העברות. ערב טוב. שמי ניר, אני עובד בחברת קוברסי, אני עדיין סטארט-אפיסט, הייטקיסט, להבדיל מכל מי שכבר עזב. אני אספר לכם קצת על קוברסי, על החזון שלנו, איך אנחנו קשורים להשקעות נדל"ן ובארצות הברית, טיפה על מה ראינו בשנים 2017-2018, בסוף יהיה זמן לשאלות, אז זהו, מקווה שיהיה פורה. תן לנו. אז בקצרה על עצמי, שמי ניר ביטון, אני בן 31, אני מנהל המכירות של חברת קוברסי. יש לי תואר ראשון בכלכלה, תואר שני מנהל עסקים. התחלתי את הדרך שלי כמו חלק גדול מעובדי קוברסי בשוק ההון, עבדתי בכלל פיננסים כסוחר אגרות חוב זרות. אחרי כלל פיננסים עברתי לחברה שנקראת ILS Brokers. ILS Brokers זה ברוקר בין בנקאי, בעצם מתווך בעסקאות בין בנקים על כלים פחות גנריים כמו מניות ואגרות חוב, אלא מכשיר שנקרא IRS או FX Swap, אז ניהלתי שם את הדסק שנקרא FX Swap. לא באנו לדבר עליי, כמה מילים על קוברסי. אז קוברסי היא חברת סטארט-אפ מתחום הפינטק, פינטק שילוב המילים של פייננס והייטק. נוסדה בשנת 2015 על ידי היזם והמנכ"ל היום דורון כהן. קוברסי מעבירה מעל 250 מיליון דולר בשנה לכ-100 מדינות ברחבי העולם ב-22 מטבעות. עוד טיפה כמה נתונים יבשים על קוברסי. לא? המאמץ הראשי שלנו. המאמץ המשקיע העיקרי שלנו, קרן SGVC, תוכנית הקרישים מכירים, רואים? יש את דובי פרנסיס, החתיך, נכון? עם השיער הגולש הזה אחורה, אז הוא המשקיע העיקרי של קוברסי. בנוסף לדובי, מייקרוסופט אקסלרטור בעצם באו ונתנו לנו פוש כדי לדחוף אותנו קדימה. לא מופיע פה, אבל בעצם הבורסה והרשות לניירות ערך נורא האמינו ברעיון שלנו ובמה שאנחנו רוצים לעשות, ובעצם נתנו לנו לעבוד בתוכה. עד תחילת 2018 המשרדים שלנו היו באחד העם במשרדים של הבורסה. בנוסף לזה, קוברסי, כמו שאמרתי, חברת פינטק מתחום ההייטק, אנחנו מתמחים בהעברות כספים בין מדינות, אבל אנחנו כן הולכים ומתמקדים בתחום הנדל"ן, תכף נרחיב על זה עוד רגע. אנחנו מבוטחים על ידי סינדיקט הביטוח של חברת לויד, אני חושב שאנחנו החברה היחידה בארץ שכל כך התעקשה לשמור בעצם על כספי המשקיעים, ויש לנו ביטוח על כל הפעילות שלנו, לרבות צד ג', זאת אומרת כל הקיצה הפרוד שיהיה, אנחנו מבוטחים. על דעת עצמנו יזמנו ש-KPMG ו-EY בעצם יבואו ויבקרו אותנו, זאת אומרת אנחנו באופן שאנחנו רוצים, תראו לי, יש הרבה רגולציה לעניין הזה של העברות כספים בין מדינות, הלבנות הון, אז בעצם אנחנו יזמנו שהם יבואו ויבקרו אותנו, שיראו שכל מה שאנחנו עושים הוא תקין לחלוטין, ובעצם ייעצו לנו לגבי איסור הלבנות הון וכל ענייני המיסוי. קוברסי מאושרת רגולטורית על ידי משרד האוצר הישראלי, אוקיי? ועל ידי ה-FCA, שזה ה-Financial Conduct Authority הבריטי, שבעצם נותן לנו אפשרות לעבוד בכל אירופה ואנגליה. לקוברסי חשבונות בנק בישראל, בכל רחבי אירופה, באנגליה ובארצות הברית, שבעצם מאפשרו לנו את הפעילות שלנו, ותכף אני אסביר גם איך אנחנו עושים את זה. רגע, קוברסי זכתה במאי 2018 בחברת הפינטק הטובה בעולם עבור השקעות נדל"ן בינלאומיות, אוקיי? והדירוג שלנו על ידי טראסטפייר, כמו שאתם רואים, הוא אקסלנט, 5 כוכבים. בואו נדבר טיפה על העברות כספים, ואז נבין מה בעצם הייחודיות של קוברסי בכל העניין הזה. אז חלק מהשמות פה אתם מכירים, אלו גם חברות שעושות העברות כספים, סיטי בנק, ברקליז, HSBC, יכולתי גם להכניס פה את בנק פועלים, אבל אלו חברות שמתוך מגוון רחב של שירותים שהן נותנות, כמו פדיון צ'קים, מתן הלוואות, מתן משכנתאות, מודל ואחת דברים, הן גם יודעות להעביר כסף בצורה לא יעילה, לא חכמה, בין מדינות. תן לי קליק. סוג נוסף של חברות בעצם שיודע להעביר כספים בין מדינות, אולי חלקכם מכירים, הטרנספר וויז שהיא בעצם הכי גדולה היום בעולם, אבל זה החברות הגנריות, אוקיי, שעושות העברת כספים בין מדינות. הן בעצם לא לקחו אף סקטור ואמרו, אנחנו רוצים להיות מקצוענים בדבר הזה. תן לנו עוד אחד.
פה בעצם אנחנו נכנסים לתמונה. חברות end-to-end, end-to-end platform, מה זה בעצם אומר? בואו ניקח רגע דוגמה שהיא פחות מוכרת, כמו Flywire, מישהו מכיר? אוקיי? Flywire, חברה שעוסקת בהבאת כספים לטובת סטודנטים בלבד. מה זה אומר? חברו לכמה אוניברסיטאות, האמת יש להם מעל 1,600 אוניברסיטאות ברחבי העולם שמעובדים איתם, חברו לאוניברסיטאות בארצות הברית, באוסטרליה וכו'. ובעצם הם אחראים על כל התשלומים של אותה אוניברסיטה. זאת אומרת, סטודנט עכשיו שרוצה לשלם לאוניברסיטה שכר לימוד, עושה את זה דרך הפלטפורמה שלהם. מלגות, כל דבר כזה, הכל דרך הפלטפורמה הזאת. בדיוק אותו רעיון, קוברסי עובדת. קוברסי, כמו שאמרתי, קמה בשנת 2015 כפלטפורמה להעברת כספים בינלאומית, ולאורך הזמן הלכה והתמקדה בתחום הנדלן, השקעות נדלן בינלאומיות. אוקיי? אפשר להמשיך. כשאנחנו מדברים על העברות כספים בינלאומיות, בעצם הדבר הראשון והגנרי ביותר שעלה לכולנו זה שימוש במערכת סוויפט, מערכת שהוצבה על ידי הבנקים הגדולים בעולם בשנות ה-70. לא עברה יותר מדי חידושים ושינויים מאז, עדיין היא משמשת כאותה מערכת. ובעצם אני רוצה להראות לכם על מה אתם משלמים כל כך הרבה, לשאלתך איך מעבירים כסף, אז בואו תראו על מה משלמים בעצם כל כך הרבה. קליק אחד. אוקיי. נניח ועכשיו אני רוצה לקנות נכס בארצות הברית בשווי 100,000 דולר. אוקיי? בואו נראה מה אנחנו משלם. עוד אחד. לי עכשיו יש שקלים בחשבון, אני צריך דולרים בארצות הברית. אני אפנה לפקיד שלי, אני אגיד לו, תשמע, אני צריך להמיר את הכסף הזה לדולרים עכשיו, נכון? עצם הבקשה להמיר את הכסף עולה כסף. כמה היא עולה? 0.19% מהסכום, שזה 190 דולר. תן עוד אחד. אותו דבר כל הבנקים? לא, תכף אני גם בזה אגע. אבל זה נתון למשא ומתן. נכון מאוד. הכל נתון למשא ומתן. עמלה נוספת שהבנק גובה, ובעצם זה העמלה שאולי יהיה לו נוח או פחות נוח לדבר עליה, אבל זה שער המרה. זאת אומרת, יש לי את שער, האמצע שער רציף ממנו, תיכנסו לגוגל, ליהו, לאקסי, לכל אתר כזה שמצטט בעצם מטבע, זה השער שתראו, שער רציף. הבנק בעצם הוסיף עליו מרווח מסוים, בדרך כלל בין 1% ל-1.5%, נניח 1.5%, אותו 1.5% זה 1,500 דולר מאותם 100,000 דולר. אוקיי? תן עוד קליק. עמלת סוויפט, בעצם זה אותו גוף מיושן שעומד בין כל המערכת הבנקאית וסולק עבורם את העסקאות, גם הגוף הזה צריך להרוויח כמה כסף הוא גובה עבור פעולה כזאת של סליקת כסף, בין 30 ל-150 דולר, בואו נניח לצורך הדוגמה 90 דולר גבה עבור העברה שלי של אותם 100,000 דולר לארצות הברית. עמלה נוספת שהבנק אף פעם לא יספר לכם עליה זה עמלת בנק מתווך. מה זאת עמלת בנק מתווך? זה בין 20-30 דולר, בכוונה רשמתי פה 50 ואני אסביר לכם גם למה. בואו ניקח את המקרה הפשוט ביותר, אחר כך ניקח את המקרה החמור ביותר. נניח ואתה לקוח בנק לאומי ואתה צריך להעביר כסף לסיטי בנק, כי הטייטל מנהל את החשבון שלו בסיטי בנק. לבנק לאומי בטוח יש קשרי מסחר עם סיטי בנק, בטוח יש לו קשרי ישר עם סיטי בנק, זאת אומרת אין פה בנק מתווך שיעמוד באמצע. אז בואו ניקח את המקרה הקיצון השני, נניח ואתה לקוח של בנק יב, והטייטל שעושה לך את הקלוזינג הוא עובד באוזרק בנק. מישהו כבר נתקע בבנק הזה? כן? גלת? יש בנק הזה שנקרא אוזרק בנק, אוקיי? הסיכוי שלבנק יב בארץ יש קשרי מסחר ואשראי עם אוזרק בנק, אפסיים. בואו עכשיו נראה איך הם בכל זאת עושים את זה, כי בנק יב כן רוצה את ההעברה הזאת. בנק יב ידבר עם בנק לאומי, כי לבנק יב אין קשרים גם עם סיטי בנק, הוא קטן מדי, אוקיי? אז יש לנו בנק מתווך אחד. בנק לאומי עכשיו יפנה לסיטי בנק. לסיטי בנק בעצמו לא בטוח שיש קשר עם אוזרק בנק, אולי הוא קטן לו מדי, אז יכול להיות שהוא ישתמש אפילו בו מתווך. אז אני מניח שיש פה רק שני מתווכים באמצע וכבר קפצתי לעוד 50 דולר. זאת אומרת, במצטבר, כולה רציתי לשלוח לארצות הברית 100,000 דולר, שילמתי על זה 1,830 דולר. אם אנחנו מדברים פה על השקעה, אנחנו רואים 6%, 8% תשואה, כמעט 2% מהסכום ירדו לי רק על העברת הכסף. יש עוד נקודה שנוספת. כן? ה-0.19, רוב הבנקים לוקחים גם כעמלת העברה. זה הסוויפט. זה אלו עמלות העברה, אלו עמלות הפעולה עצמה. זה לא הסוויפט של המקשר, זה נקרא בנק המקשר. יש 0.19% מהסכום. אוקיי, עכשיו אני רוצה רגע לגעת בנקודה הזאת. לפחות אלורים הם פועלים. זה נכון, יש שם, לפעמים יש גם עמלה חמישית, לרוב אני נתקל בארבע סוגי עמלות של לקוחות מדברים איתי, אבל יש גם את העמלה החמישית. השלושה האלה זה השלושה העיקרים, ה-0.19 גם חליפין. וגם עמלת העברה, 0.19% מהסכום, וכמובן שער המרה, זה השלושה. אוקיי. עכשיו, כשאתה תשאל את הבנק, אמרנו, אנחנו יכולים לנהל איזה מסע ומתן, נכון? כשאני אשאל את הבנק, אתה יכול... אני אדבר עם אחד כזה.
מה זה? במקרה זה לב אחד שבקורה שלו היה... בנקאי? עדיין, כן. אז אני אגיד כמה דברים. כמה דברים. בדרך כלל שלקוחות, אני מנהל המחירות, לפעמים לקוחות מגיעים אליי למסע ומתן, אומרים לי, תשמע, הבנק נתן לי הנחה, נתן לי 0.1, נתן לי 50%. אומר לו, על איזה עמלה? אומר לי, על עמלת המרה. אומר לו, יש לך מושג על מה אתה משלם בכלל? כמובן שלא. הבנק ייתן לכם 50% על הדבר הזה. כל ההנחה הזאת 95 דולר. את זה הוא לא יציין עבורכם, ואת העמלות האלה בכלל יספר לכם עליהם. מתי תראו אותם? מתי פעם אחרונה שרכשתם באסוס במתח? או באלי-אקספרס, ותמיד שבוע אחר כך רואים ירידות של מתח נוספות מהחשבון, נכון? עמלת כזה, עמלת כזה, אלו עמלות האלה, לא יספרו לכם עליהם אף פעם. איך אנחנו עובדים בקוברסי, תעביר. בקוברסי, כל הסיפור הזה, העמלה שהיינו גובים עליה היא 810 דולר, זאת אומרת פחות מ-50% מהעמלה הזאת, אוקיי? איך אנחנו עושים את זה? באמצעות רשת של חשבונות בנק שפרוסים בכל העולם. אנחנו תמיד מקפידים לעבוד עם מטבע מקומי, זאת אומרת, משקיע ישראלי שרוצה להעביר 100,000 דולר לארצות הברית, ישלח לי שקלים לחשבון בנק המקומי שלי בישראל, אני אזכה אותו בדולרים בעברה מקומית בארצות הברית. זאת אומרת, אין לי צורך בכל העמלות המוגזמות האלה שעכשיו להעביר כסף בינלאומית, אתם תבינו. הבנק פיזית לוקח את הכסף מהחשבון, פיזית ממיר אותו לדולרים ופיזית משנה אותו, כמה מיושן זה יכול להיות, אוקיי? אין צורך בזה, אפשר להעביר. אז בואו בעצם נדבר על מה שאנחנו מנסים לעשות עבור משקיעים, ואחר כך גם אנחנו נעבור לחלק של היזמים. אז עבור המשקיעים כמובן, כבר אמרתי, אנחנו מנסים לחתוך לכם ביותר מחצי את העמלות הבנקים המוגזמות. אגב, אני אוסיף ואומר על השקופית הקודמת, אין פה כנראה אחד בחדר שמשלם אותה עמלה כמו השני. אין דבר כזה. אף אחד לא יודע כמה הוא משלם, זה לא שקוף בשום צורה, תיכנס לאתר או יגיד לך שער המרות גבוה, שער המחאות נמוך, לא יודע, אני משלם משהו, בסוף אני יודע. אז אנחנו רואים, אני חותך פה בצורה משמעותית את העלות של כל העסקה הזאת, המורכבות. תחשבו שאותו פקיד בנק שאתם ניגשים אליו עכשיו להעביר כסף, אין לו מושג מה הקשר בין ה-LLC שבבעלותך לבין הטייטל שאתה עושה את הקלוזינג, וכמה חשוב שהכסף הזה יהיה שם בזמן, אוקיי? קוברסי בעצם בא ומתמחה בעברות כספים לתמורת השקעות נדלן בחו"ל. זאת אומרת, זה הפורטה שלנו, אני יודע בוודאות מה ה-LLC שלך ומה הקשר שלו עם חברת ניהול הנכסים, ולמה אתה לא מופיע בחוזה? כי בעצם מי שקונה את הנכס זה ה-LLC שלך ולא אתה, אוקיי? וכמובן, התהליך האיטי. תחשבו על זה בבנק, אותה פקידה, אמרתי, גם פודת צ'קים, גם מושכת מזומן עבורך, גם נותנת לך הלוואות וגם משכנתאות. עכשיו, פספסת, אתה יודע, הבנק אוהב להרים עוד קושי ועוד קושי. פספסת ביום אחד, כי אמרה לך, רגע, החוזה לא חתום, ועכשיו כבר השעה 12:30, הבנק סגור, תחזור למחרת, פספסת פה עוד יום עסקים. אנחנו, כמו שרובכם גם נטשתם, אנחנו עדיין חברת סטארט-אפ, עדיין רוצים לעבוד קשה, עובדים רוב שעות היום, אנחנו עובדים, יש לנו מענה של 10 שעות במשרד. אוקיי, איזה כאבים בעצם אנחנו פותרים ליזמי נדל"ן שעובדים איתנו? דבר ראשון, תחשבו על זה, נניח ניקח עסקת סינדיקציה רגילה, עסקת מולטי פמילי, יש פה כמה חבר'ה פרצופים מוכרים שעובדים איתנו, עסקת מולטי פמילי רגילה, 3 מיליון דולר, 30 משקיעים, כל משקיע 100,000 דולר, אוקיי? רוב האנשים כנראה ינהלו את זה בצורה אקסלית, לא חכמה מדי, שום דבר כזה. תחשבו שאתם צריכים עכשיו לרדוף אחרי 30 משקיעים שעבירו את הכסף בזמן, יש לכם קלוזינג שמי שיקבל בראש אם הוא יפספס את הקלוזינג זה אתם ולא המשקיעים, אוקיי? אחר כך פשוט לא יעבדו איתכם. אחר כך אתם גם צריכים לדאוג שאותם משקיעים מקבלים את הסחירויות חזרה בזמן, שלכל אחד מגיע השקל שלו, משקיע כזה מתלונן שהוא לא יודע על מה ירד לו עמלה, הוא רוצה דולרים, הוא רוצה שקלים. לכל זה אנחנו מנסים לתת מענה, אני אסביר איך. בעצם עבור יזמי נדל"ן קוברסי פיתחה מערכת ששמה הוא טרה. טרה בלטינית אדמה, אין לזה שום קשר, אבל מערכת קוראים טרה, כך היא נראית. מה בעצם טרה הזאת נותנת? דבר ראשון חשוב להגיד, טרה מערכת חינמית לחלוטין, עבור היזם לא עולה שום כסף. למשקיע פשוט אין מה לעשות עם המערכת הזאת, כי היא נועדה לשמש את היזם, ואני אסביר למה. אותו יזם נדל"ן יוצר בעצם פרויקט במערכת. מה זה היצירה של הפרויקט? הוא בעצם מגדיר חשבון בנק. זה יכול להיות חשבון של הקבלן שאיתו אתה עובד, זה יכול להיות חשבון של הטייטל שאיתו אתה בדרך כלל סוגר עסקאות, אם יש יותר מטייטל אחד אז כמה טייטלים כאלה, אם זה חשבון של ה-GP שבעצם שם אתה מרכז את כל הכספים לטובת הרכישה, אתה מגדיר חשבון בנק. עבור כל משקיע, תחשוב, דיברנו עכשיו על 30 משקיעים, יש 3 מיליון דולר, 30 משקיעים כל אחד 100,000 דולר,
נניח וזה לא מסודר בצורה שבה אמרתי, אלא משקיע אחד יש לו רק 75 אלף דולר נזילים, ועל השמיני 80 אלף דולר נזילים, והשלישי 100 אלף דולר נזילים, אתה בעצם קובע לכל אחד מהם בתשלום דרך המייל בצורה אישית, כמה כל אחד הם יקבל. יותר מזה, אתה מגדיר לו כמה אתה רוצה לקבל במדינת היעד. זאת אומרת, אני מגדיר שמהמשקיע הזה, אני רוצה לקבל 80 אלף דולר. עכשיו תתן עוד קליק. המשקיע מקבל מייל, אוקיי? במייל יש לו פשוט לחצן שהוא צריך ללחוץ קריאה טרנספר. נלחץ, שולח אותו ללנדינג פייג' ושם הוא בעצם רואה כמה אותם 80 אלף דולר שווים לו בשקלים על האגורה. עכשיו תחשבו על זה, מעבר לזה אין לי שום גישה לחשבון בנק של אותו משקיע, אני לא יכול אחר כך לקבוע אותם ממנו עמלות נוספות, ויותר מזה, השער מקובע, זה השער שאליו אני מתחייב, וזה מה שאתה מעביר לי בשקלים, אני מתחייב להעביר את אותם 80 אלף דולר לארצות הברית. אז אני אומר, אותו משקיע נכנס לאתר קוברסי, יוצר העברה עבור עצמו, תן עוד אחד, ובעצם בסוף אנחנו מעבירים את הכסף לסגירה למוטב שהיזם נדלן הוא זה שאמר למי מעבירים את הכסף. עכשיו תחשוב על זה, יונתן, כמה פעמים שלחת המשקיע לבנק ואמר לך, שמע, שיגעו אותי עם הסוויפט והאיבן לא נכון וכאלה, קרה. אין את זה. למה? כי אתה הגדרת לנו עובר הכסף במערכת שלנו. עכשיו, המערכת היחסים הזאת מאוד חשובה לנו ומאוד נשמרת, וזה בעצם החזון שאנחנו רוצים, שאנחנו שואפים לפתח אותו. תראה עוד אחד? אנחנו גם יודעים להחזיר את הכסף מארצות הברית או מאירופה, איפה שתרצו. זאת אומרת, הרבה יזמים, משפחת לייבל היקרה, מחזירה דרכנו את הכסף. יזמים יותר קטנים שבעצם עושים בעיקר סינגל פמילי, חיברו אותם לחברות ניהול נכסים שלהם, שבעצם גם שולחו את הכסף דרכנו. עכשיו תחשבו על זה, אמרתי, אנחנו עובדים תמיד במדעי המקומי. אם אותו חברת ניהול נכסים מפקידה לי בחשבון בארצות הברית דולרים, אני מעביר מקומית שקלים ללקוח בארץ, הוא בעצם לא חווה פה שום אמירה ושום שאלות מיותרות מהבנק. עכשיו תחשבו על זה, כניסת מתח לחשבון עולה כסף? עולה כסף. אחר כך הוא רוצה להמיר את זה? עולה כסף. הבקשה אמרנו גם כן עולה כסף. זאת אומרת, נניח מאותם 8% שניתנו לו בשנה, נשאר לו בסוף משהו כמו 6.5. הבנק לקח את הרוב, לא את הרוב, חלק משמעותי. בנוסף לזה, המערכת כל הזמן דואגת לעדכן, תן עוד אחד, יופי. כל הזמן דואגת לעדכן את אותו יזם נדלן, איפה כל אחד המשקיעים שלו, או האם נשלחו כבר כספי תשואה חזרה, אוקיי? יש כאן מערכת התראות שאומרת לו כל הזמן, המשקיע הזה פתח את העברה והעביר את הכסף, המשקיע הזה עדיין לא התעורר, קוברסי עובדים עליו, אוקיי? קוברסי כאילו חפשים את השיתוף פעולה ממנו. שנת 2017. מי נראה לכם פה מקום ראשון מבחינת, אני אדבר פה כרגע על העברות לטובת השקעות שקוברסי ביצע בשנת 2017. מי יהיה מקום ראשון? אוקיי, תן לנו אחד. גרמניה. יפה מאוד, ארצות הברית, חבר'ה. 61.9% מסך העברות שלנו לטובת השקעות בנדלן בארצות הברית. מי נראה לכם יהיה מקום שני? בשם של מדינה, לא יבשת. גרמניה, תן לנו אחד. תשובה נכונה. 17.6% מהשקעות הנדלן שעברו דרך קוברסי בשנת 2017 היו לגרמניה. מי מקום שלישי? תן לנו אחד, יפה מאוד, 4.8. רגע, חכו, יש הפתעה. איפה בתוך ארצות הברית, מה? איפה הלכת? אוקיי, מקום רביעי, אפור ולא מעניין, לא רלוונטי לנדלן, שוויץ. לא יודע איך בכלל זה קרה ומי משקיע שם, שוויץ, כן, כנראה שזה איזה משקיע וחצי שהשקיע קנה נכס אחד. תן עוד אחד. מקור חמישי, סוגרת החמישייה הראשונה בשנת 2017, ספרד עם 2.4% מסך העברות של קוברסי לטובת השקעות בנדל"ן, היו לספרד. בואו נדבר רגע על הנתונים בשנת 2018, יש כאן הפתעות וזה מעניין לראות את המגמה בעולם. אז מי אתם חושבים מקום ראשון? באנו לדבר על ארצות הברית, חברים, 63%, 63.3 מעברות הנדלן לטובת השקעות בדרך קוברסי בשנת 2018 היו לארצות הברית. רגע, לא. מי מקום שני? תן לנו אחד. למה זה קרה? ישראלים קונים הרבה יחידות דיור בבתי... למה זה קרה? ברקזיט, אמרה נכון. הברקזיט הוריד חזק מאוד את הפעם בעצם. נתן לישראלים עכשיו אפשרות להיכנס לתוך השוק הבריטי, תחשבו שהפאונד היה שווה 7-8 שקלים, פתאום 4.5, 4.8, כל הישראלים נכנסים, ראינו פה זינוק מטורף בהשקעות באנגליה. רגע, אתם זוכרים מה קרה, מאיפה גרמניה הייתה? מקום שני, שימו לב מה קורה.
ירדה מ-17.6 ב-2017 ל-9.5 ב-18. למה זה קורה? אחרי הנדל"ן עלו שם חזק בברלין. ראיתם את הכתבות בחודש האחרון על ברלין, כל מה שקורה שם? שתי סיבות, שתי סיבות עיקריות, אתם צודקים. יש אמירה מאוד חזקה של האסלאם שגם הוריד אותה. באתי לדבר על שתי סיבות, יכול להיות, אני מניח את צודקת, אבל שתי סיבות אחרות שבאתי לדבר עליהן, זרקתם אותן פה. סיבה אחת בעצם, שוק הנדל"ן רותח, כולם כבר הבינו שברלין, גרמניה, בכלל השוק ששווה להשקיע בו, קונים בטירוף, הרשויות באו ומצמצמות, בעצם מה אמרו? עד עכשיו, המודל של רוב החברות הישראליות שהשקיעו בגרמניה היה כזה, ש... המשקיע מביא 50% מימון מהבית ו-50% משכנתה. הגיעו הרשויות, אמרו, אין יותר משכנתה. עכשיו שברו לכמה חברות, זה שינה בעצם את כל המודל העסקי, כי עכשיו הם מאלצים, במקום שמשקיע יביא רק 50,000 יורו, מכריחים אותו להביא 100,000 יורו. לרוב המשקיעים אין את הנזילות הזאת קבועה. מקום רביעי וחמישי, האמת היא, מראים על טרנד מעניין בעולם, בעצם מזרח אירופה, הונגריה ופולין, בעצם מתברגות לחמישייה הראשונה. לא שווייץ, לא ספרד, לא פורטוגל. יש לך את הדברות האלה בסכומים אבסולוטיים? לא באחוזים? כן, אבל אני אחשוב אם אני חושף את זה. מקום רביעי וחמישי בעצם טרנד נורא חזק ב-2018, השקעות במזרח אירופה, בנוסף לזה אנחנו רואים את צ'כיה, את רומניה, גיאורגיה פתאום הגיעו כל מיני, עדיין לא נכנס לחמישייה הראשונה, אבל לא לחמישייה הראשונה. בואו נראה מספר ליד מספר. אז אנחנו מדברים על מגמות בעולם, ארצות הברית, 17 לעומת 18, אנחנו רואים עלייה נמוכה, אבל עלייה. גרמניה, ירידה משמעותית, וכמובן הבריטים דוחף את אנגליה חזק למעלה. רגע, יש פה שני דברים, באנגליה, אם עכשיו יהיה ברקזיט, אם הארד ברקזיט, אז מחירת נדל"ן גדול מאוד. כן. דבר שני, המדינה מאוד מודלת, עד 2020, יש כל מיני דוד שם, אבל זה גם דברים מסוגלים. אנחנו חזק שם באנגליה, כן. עוד כמה דברים, אמרתי שאני אשתף אתכם קצת על החזון של קוברסי, אז בעצם קוברסי, חברה ששואפת לתת פתרונות, שואפת לתת בעצם פתרונות נדל"ן כמה שיותר רחבים לסקטור, כמה שיותר רחב בתחום הנדל"ן, בעיקר לג'י-פי ולכל ניהול הנכס, זאת אומרת החל מאיתור הנכס, שיווק הנכס, ניהול הקלוזינג ובעצם אחר כך ניהול הנכס שהוא בעצם מבעלותכם, הפצות רבעוניות, חודשיות, חציוניות, איך שתרצו, ובסוף כמובן המחירה, האקזיט. כאשר הכל בעצם נעשה בתוך כדי בפלטפורמה אינטרנטית מול מחשב, זאת אומרת טיפה אוריינטציה מול מחשב ואתה פשוט זורם על כל התהליך הזה. אנחנו מקפידים לא לוותר על אף שלב שהרגולציה מבקשת מאיתנו. אנחנו לא אוהבים להעמיד בסיכון את הכספים של הלקוחות שלנו, של היזמים שלנו. כמובן לא לפספס באשמת אף רגולטור, אף קלוזינג, ובעצם להבטיח עבורכם את העסקאות. זהו, שאלות, אני אשמח לענות, כן. שאלה, דיברת על אחוזי ריבית של הבנקים, איזה אחוז בעצם בריבית אתם לוקחים? נראה את המספר בעצם? זה לא ריביות, זה מרווח משער אמצע, אוקיי? הדיפולט של קוברסי זה 1%. כמובן שליזם נדל"ן שעובד דרך המערכת, יש לי אינטרס לתת הנחה שיעבוד דרך המערכת ואנחנו נותנים, אבל את יכולה להניח שיש יזם שיקבל כזה ויש יזם שיקבל כזה. אתה עוקף את מערכת הסוויפט? אוקיי, שאלה מעולה. איך אני עוקף את אותה מערכת סוויפט? אני אומר, יש לי חשבונות בנק ישראלים, חשבונות בנק נניח אמריקאים. אני אסביר גם איך אני עושה את זה. בדיוק כמו שהבנקים המסחריים גם יש להם. הם עדיין השתמשו בסוויפט, אבל אני אסביר בדיוק איך אני עושה את זה. בואו נצא מתוך נקודת הנחה שיש לי משקיע של משפחת לייבל שיש לו שקלים בארץ וצריך דולרים בארצות הברית, אוקיי? בואו ניקח את המקרה השני שיש לי בחור אמריקאי שרוצה לקנות הנכדה שלו דירה בישראל. יש לו דולרים בארצות הברית וצריך שקלים בארץ. אני יכול להשתמש בשקלים של הישראלי לטובת ההשקעה של האמריקאי? כן. יכול. אני יכול להשתמש בדולרים של האמריקאי לטובת ההשקעה של הישראלי? העברתי כסף באמת? לא. לא. ככה עושים את זה. אבל אין לך דו-כיווני בצורה כזאת. נכון, אתה צודק. זה too good to be true. זהו, סיימתי? רגע, אפשר שאלה? הם שואלים. מה מונע מבן אדם פרטי לעשות מה שאתה עושה? בוא תנסה. הרגולטור יהרוג אותך. רגע. בוא, אני אשתף אתכם בכאבים שלנו בתור חברת... אני אומר, אני אשתף אתכם... אתה יכול לבקש ממשקיע, תעביר לי 400,000 שקל בארץ, ואני אביא לך 100,000 שקל, לא? אתה לא יכול. אני אסביר לך למה. כל עסקה שפותחים בקוברסי מתועדת במערכת. זאת אומרת, אני מגיש דוחות לרשות לאיסור הלבנת הון סוף כל חודש על כל העסקאות שנפתחו. אני חייב לתעד גם עסקה של 200 דולר וגם של מיליון דולר. חייב לתעד הכל. דבר שני, אם אתה חושב שהבנקים כל כך ססים לשתף איתנו פעולה,
ולפתוח חשבונות בנק, אתה טועה. זה מאבק יומיומי. בנוסף, הרגולטור לא בקלות קלות, אתה מקבל את הרישיון הזה. אז יש רישיון לחברות? בטח. כן. שבעל גם בארץ? כן, חייב. אחרת אתה לא יכול לעסוק בזה. עוד שאלות? כן. איזה מסמכים הוא צריך, כדי שהוא, תמיד אנחנו נתקלים בבעיה. בוודאי, כן. שאלה מצוינת, ובעצם כל יזם נדל"ן שמגיע לעבוד עם קוברסי, אנחנו עושים לו אונבורדינג מלא, שבעצם מסבירים לו מ-א' ועד ת', כל מה שאנחנו צריכים. יושב מאחורה שם בשקט מקצוען שכבר מכיר את המערכת בעל פה, גם בשורה הראשונה, אבל ככה, מכל משקיע בעצם שמגיע לעבוד בקוברסי, כמובן פעם ראשונה, חבר'ה לדעת אנחנו צריכים טיפה יותר, כדי לדעת אם יש לנו עסק. כשאני אומר צריכים לדעת טיפה יותר, זה שתי תעודות מזהות, אוקיי? אני צריך לדעת מה סיבת העברה בעצם להשקעות נדל"ן בחו"ל, זה חוזה, אני משקיע, אני רוכש נכס. החוזה צריך להכיל את שם המשקיע, כדי לראות שאכן הוא זה שמעביר את הכסף והוא זה שרוכש לנכס. שם המוטב, שאני בעצם לראות שהוא מסכים לזה שהכסף יעבור, הרי אמרתי, היזם הוא זה שקובע לאן יעבור הכסף, אז אני רוצה לראות שהמשקיע חתם על זה שהוא יודע לאן עובר הכסף. אנחנו רוצים שהחוזה יהיה חתום בעצם שכל הצדדים יסכימו לעסקה, ואנחנו לא עושים פה משהו נגד רצונו של מישהו. הרגולטור הישראלי מחייב מעל 200 אלף שקל העברות בחצי שנה לזהות את הלקוח. אז יספר פה, מסיפר פה מישהו מקודם מניסיונו, שאו שהיזם עושה את זה עבורו, או שאנחנו מגיעים אפילו עד הלקוח. זאת אומרת, ככה אנחנו משקיעים בלקוחות שלנו. ומעל סכום מסוים אנחנו גם שואלים לגבי מקור הכסף. בעצם רשות איסור הלבנת הון אומרת לנו, לא מספיק שהבנק בדק, אתם גייט קיפר נוסף מבחינתנו, תבדקו מהו מקור הכסף. זה לא רלוונטי. אנחנו נעשה, אנחנו נעשה עם ניר פוסט בקבוצה, שיהיה נוכל לענות, נעשה נקרא לזה פוסט לייב, אוקיי? נוכל פוסט יהודי לשאלות ותשובות מול קוברסי, שנוכל לענות כל השאלות שלכם לשאלות של היתר, וניר נוכל לענות לאורך היום, וכל מה שעולה שאלתם לשאול. אני חייב לך, בסדר? יש פה את הכרטיסי ביקור. אני פשוט חייב, אני ממהר קצת, חייב לעוף. אני משאיר כרטיסי ביקור על השולחן, מי שרוצה, בשמחה, באהבה, אנחנו נשמח לשתף פעולה עם כולם, בין אם אתה משקיע, בין אם אתה יזם. זהו, מקווה שתרמתי ובהצלחה.